שלום לכם, אני ירון לונדון. אני איש לא צעיר, בקרוב יזרקו את גופתי הסרוכה אל תוך בור. יש מי שיאמר קדיש, אני מניח. יש מי שירק, יש מי שיהלל אותי. יש מי שיגיד, נו, לונדון זה עשה את הכל. האם יקראו רחוב על שמי? אני לא יודע. אבל לעתים אני תוהה האם אני אעריך עד כדי כך שהעיצוב המסורתי של מודעת האבל ישתנה. האם תופיע מודעת האבל שלי בעיתון מודפס? בפודקאסט שלי ושל שנקה? הצנטרום של הפיילה? אני לא תוהה רק עליי, אלא גם על עתיד העיצוב, ההנדסה והאומנות, ועל העתיד של מודעות האבל. ולא רק, אני מזמין אתכם להאזין לו הצנטרום של הפיילה בכל אפליקציות הפודקאסטים. באות בזמן, הפרלמנט, דליה גוטמן עם אילי בוטנר, שחר סגל ורועי ברנתן. אני רוצה להגיד רגע, היום יום שני, אוקיי? כן. מה התאריך היום? 19 בפברואר. 19 בפברואר, והשעה 4:10, ואני אומרת את זה רק כי הכל כל כך דינמי ומשתנה, ושידעו שהקלטנו ביום שני בשעה 4:10. טוב, דיברתי עם נעמי פולני כמובן, והיא אמרה לי, דליה, מה יהיה עם העתיד שלנו? לך יש נתיבים של אינפורמציה. זה לא גדול, לך יש נתיבים של אינפורמציה. גם גדול וגם נכון. אני לא בטוחה שזה נכון, אבל גדול. אני מרגישה, היא אומרת, שאני בניתוק מוחץ עם מה שמתנהל. מזלה? בדיוק. ואז ככה, השתדלתי לעודד אותה, אבל כמובן שלא הצלחתי. היא מפוקחת בדיוק כמוני, אם לא יותר. אני רוצה להגיד לכם, בפעם שעברה דיברנו על אור, אתם זוכרים, על טל, סליחה, לוי, מבית עגנון בירושלים, שאחיו אור חטוף, אשתו עיניו נרצחה, והילד אלמוג בן שנתיים ושבעה חודשים. לא אמרתי משום מה שטל אמר לי שאימא שלהם, אימא שלו ואימא של אור, לא הוציאה עדיין את צמיחת החורף. כי לאור קר בעזה... היא ישנה בשמיכת קיץ, כדי שגם כן, לה יהיה קר. נכון. כמו. היא לא מסוגלת להוציא את שמיכת החורף. זהו, זה פשוט נראה לי... פשוט נראה לי חשוב להגיד את זה. אני פותחת היום את ידיעות אחרונות, בעמוד הראשון, למעלה, נחום ברנע. אתם מנויים למספר עיתונים, לא. כן? לא. את זה ראיתי, לא, אני רוצה, לא רוצה להגיד איפה, אבל לא בבית. אנחנו מינויים רק על הארץ. אנחנו שמחים בזה מאוד. אבל אני רואה, אנחנו ברנע, אין אמין ממנו, חתן פרט ישראל לעיתונות, והוא כותב ככה, אין דרך עדינה לומר, זאת הפרסומים סביב המסע ומתן מול החמאס, הם שקרים, שמשרד ראש הממשלה מלעית בהם את הציבור. ערב המסע ומתן האחרון בקהיר נסוג נתניהו מנחיות קודמון שנתן לצוות הישראלי, לא הובהר מה הסיבה לשינוי, אם נתניהו חושב שהקשחה טקטית תרקח את עמדות חמאס, או שנבהל מתקדמות המסע ומתן ופעל אסטרטגית כדי להכשיל אותו. אם זו הייתה כוונתו, הוא הצליח. אין כרגע מסע ומתן. מפיש, נדה. אז מה זה כל מה שקוראים ו... אין פגישות כאלה אין, באמת? אין פגישות, אין כלום. מה אין זה? כלום, זה אין, הצגה? לא מתרחש כלום. זה הצגה? הכל הצגה. אני אומרת זה לכם... זה כל כך מעייף. זה, לא, זה אני מחריב. אני כבר מנסה לקרוא רק בין השורות, אני קוראת ידיעה, ואז אני אומרת, רגע, למי היה אינטרס להוציא? אז מי יוציא? אז מה זה אומר על האמת? אז אולי אני אצליח לדעת את האמת. אז אולי... אבל אין רגע אחד של אמון באנשים שמנהלים לנו את החיים. זה דבר כל כך משוגע. נורא, משוגע. נורא, כאילו, נורא. אתה לא יכול, אפילו אין את, אתה מבין, אפילו אין את הרגע שאתה אומר, אוקיי, עשה להם תרגיל, אבל בסוף זה יהיה לטובתנו, אבל מי זה אנחנו בטובתנו הזה? כלומר, אין לנו, ביותר מדי מקרים, אין לנו אינטרס משותף עם האיש הזה, ראש הממשלה שלכם, בגלל שהוא, שהאינטרס שלו הוא רק הוא. אז אין אפילו את האינטרס המשותף, זה נורא. לא, זה, כל, כך, זה נורא. כל כך מייאש, זה פשוט, תשמעו, השבוע הצטרפתי לקבוצה של יעל גבירץ ונועה הרניק, אתם יודעים, מסדרות בתים בבארי וב... מה, סידרת בתים? כן, נסעתי לכפר עזה. מה עשית? ניקינו עם כפפות על הידיים, נסעתי עם ורד פירסטנברג, עם תמר ועם אלה, באותו אוטו.
עבודה קשה? עבודה לא קלה. רגע, קודם כל ההגעה לאזור... מותרת. מותרת? יש בהלה קלה כשמגיעים? לא. כשיש בומים, אז מסבירים לנו שזה אנחנו אותם, לא הם עודכן. ולא, אבל תראו, לנקות בית גדול שלא היו בו מהשבעה לאוקטובר, זה נורא קשה, זה לא קל. את עמדת עם סמרטוט וקרצה? מה זאת אומרת? ורד נתנה לי כפפות, ואת השירותים, ואת הכל. וזה כמו בצבא, שכאילו אתה מנקה למסדר, ואתה יודע שאף פעם זה לא יהיה נקי. לא נכון, השארנו בית נורא נורא נקי, אני אומרת, השארנו, הם עבדו הרבה יותר קשה ממני, היו גם שתי בחורות צעירות מאוד שגזמו בחוץ את השיחים שלא נגעו בהם את הגינה, חלי גולדמר גמדה במטבח ומרקה אותו, בנות מגויסות לגמרי, בעבודה קשה, לשטוף רצפה, השארנו בית למופת, ובעלת הבית גם עודתה, זה לא היה קשה נפשית, כי הבית הזה לא נפגע. אז למרות שוורד הראתה לי שיש חורים של קליעים בטריס, אבל הבית זה לא... הוא רק נעזב בבהלה בשבעה, כנראה במוצאי שבת של השבעה באוקטובר, ומאז לא היו בו. כמה אנשים נשארו בכפר עזה? זו שאלה מצוינת, אני לא יודעת. מה שאני יודעת, שהקבוצת בנות הזאת מקבלת קודם כל אישור של בעלי הבתים כמובן, להיכנס, לרוב אומרים, תראו, המקרר, בטח יש בו כבר עובש וכן הלאה, כן, ריקבון, אז פשוט להוציא אותו, ויש דין וחשבון מה עשינו, מה זה, מה זה, יש השגחה מלאה, והכל בתיאום עם בעלי הבתים כמובן. אבל אין לי מילים כמה זה עם, משאיר אותך עם נחת, לא נעים לי להגיד את זה, כי מה נחת, הרי פה אנשים נרצחו, אבל יש... לא יודעת, יש איזשהו, לפחות סיפוק, שאתה משתתף במשהו, לא שזה עוזר הרבה או לא עוזר הרבה. לא, אבל דרך לתרום, כן, לתרום זה דבר. נכון, ומה שעושה זה עוד יותר, אתה גם יודע שעשית משהו חיובי, בואו נגיד ככה, וגם, תסלחו לי, אבל אתה רואה במו עיניך את הזוועה. הלכנו לבקר, לראות את שכונת הדור הצעיר בכפר עזה. עכשיו אני אומרת את זה, ואני לא אתנצל על מה שאני אומרת. זה היה כמו להיות באתר שואה. אבל באמת, אתה רואה בתים מפוצצים, עכשיו הם התחילו תיעוד, אבל רוב הבתים יש שלט, מי נרצח פה? אולי פוגרום ולא שואה. את יודעת מה? אוקיי, אני חוזרת בי. מה אכפת לך? לא, להפך, את צודקת, הצלת אותי. זה ממש תיעוד של פוגרום, את צודקת לגמרי, יש שלטים על הבתים, מי נרצח, מי פה נחטף למשל, תאומים שנחטפו מכפר עזה, גלי ברמן וזיו ברמן, שהם בשבי, אתם מבינים שההורים שלהם מחכים לשניים שיחזרו, לא לאחד שיחזרו. אני פגשתי את אח שלהם בשפעים, כן, בכפר עזה, כפר עזה שנמצאים בשפעים. כשהופעתם בשפעים? כן, אז פגשתי אותו. הוא אמר לך, אני אח של... כן, כן, זה היה תאומים, ואת אח של אלון שימריס גם, את שניהם... אז זהו, גם על הבית שלו יש כמובן שלט, ויש שלט, אופיר שושני, בחורה, נרצחה בבית זה באכזריות. עכשיו, השלטים כתובים באנגלית, אני חושבת שזה בשביל... כן, עיתונות זרה. בדיוק, בדיוק, בשביל עיתונות זרה. והיה... זה קטסטרופה להסתכל על זה ולהביט בזה כמובן, ואתם, אי אפשר לשער את גודל הזוועה, באמת, כמו שאני אומרת, אני מדייקת, ועל בית אחד היה כתוב, כאן נרצח באכזריות, יובל בויום. עכשיו, יובל הוא פסנתרן, ויש קליפ שלו בוואלה, שהוא יושב על יד הפסנתר, ושר את לחם האוהבים של נעמי שמר. שזה קסם על ים כנרת, ואתה, טוב, במקום שאני, אוקיי, חבר'ה, בואו נשאיר את לחם האוהבים, לזכרו של יובל. זה צריך להגיד, שנגיד אני מכירה את השיר רק מתוכנית שלך, כן? כן. מעל כל אלה. נכון. מעל כל אלה היה שם לחם אוהבים. נכון. אני לא חושבת ששמעתי את זה אף פעם, באף מקום חוץ משם. זה היה מיד אחרי ש... מספיק בשביל שאני ידע בהנפק, שלמה ניצן. כן. שאמר... דוחף את הפסנתר. דוחף, אבל הוא אומר שהוא צלצל לדליה, ומה זאת אומרת, יש אירוע, ומה אני עושה? אמרת לו, שלמה, הכל מלוהק, ויש את כל הזה. ואז הוא נותן את זה 7 דקות, ואז בסוף הוא אומר, בסוף בסוף, אחרי ששולי נתן יורד מהשיר, אתה דוחף מצד ימין לצד שמאל.
והנה, אני משתתף בערב וזה, וככה נעמי נכנסה עם הדבר הזה. עם לחם אוהבים. היא שרה את זה שם, כן, נעמי שמר. נכון. ובספר, סליחה שאני אדחפת, אבל כשנועה ראתה את זה, כבר היה לפני 22 שנה, הספר של נעמי האחרון יצא, והיא ראתה שהיא מקדישה לי את השיר הזה, אז נועה אמרה, אמא, נכנסתי לנצח. אז את השיר הזה אנחנו נשיר לזכרה של אופיר שושני מכפר עזה, כמובן לזכרו של יובל בוים, אני מקווה שאני מבטאת את שמו נכון, הפסנתרן המכונן, ובתקווה שגלי ברמן וזיו ברמן שנחטפו, יחזרו. אני רק רוצה לצטט מתוך השיר, משפט אחד, כתוב הרי בחול, כתוב בכוכבים, כי המכאוב הוא לחם האוהבים, אבל יותר מזה, תראו שעוד נדע, נדע ימים טובים, וגם נטעם מלחם האוהבים. יפ. זיכרון הצעדים, זיכרון הלחישות, ויד זוכרת יד בכל מיני גישות. כתוב הרי בחול, כתוב בכוכבים, כי המחור הוא לחם האוהבים. מלחם האוהבים נטעם משניים, מיין הידידות נשוב נגמר. אותה האדמה, אותם שמיים, ואם הזמן תבוא הנחמה. ראיתי איש יוצא לעבודת יומו, ציפור הנחמה ברחה בחלומו. משני צידי השביל שירת העשבים, געגועינו לחם האוהבים. מלחם האוהבים נטעם משניים, מיין הידידות נשום נגמר. אותה האדמה, אותם שמיים, ואם הזמן תבוא הנחמה. תודה. כן, זה לא ראיתי נסיכה לדעתי. ראיתי נסיכה עולה מן המדבר, ראיתי גם נסיך מן הצפון הקר, מעל לראשיהם האור והאוויר, ותקוותם מלחם האוהבים. מלחם האוהבים פתאום משניים, מיין הידידות נשום נגמר. אותה האדמה, אותם שמיים, ואם הזמן תבוא הנחמה. תודה לכם כולכם היום בברית אחת, זכרו את יום החול וגם את ליל החג. תראו שעוד נדע, נדע ימים טובים, וגם נטעם מלחם האוהבים. מלחם האוהבים נטעם משניים, מיין הידידות נשוב נגמר. אותה האדמה, אותם שמיים, ואם הזמן תבוא הנחמה, ואם הזמן תבוא הנחמה. אמרנו נעמי שמר מילים ומנגינה. נעמי שמר. נעמי שמר נתנה קריצה לעצבה עם שירת העשבים. נכון, שירת העשבים. זרקה על עצמה מילה. הכל מלא ברפורים, אגב, סתם איזושהי תקלות מקרית, אני לא אכנס לפרטים, נקנעתי לציור של צייר צרפתי, סזן. איך נדבר על זה? לא, בשתי מילים. השוקולד הזה גם נדבר שנדבר עליו, בריז ישר. אין טעם להיכנס לפרטים, אבל... מה הסתבר? כי ראינו ציור של סזן. סזן, שהוא היה מצייר את הפירות והירוק הכי יפים שיש. אז יש פה את הגיטרה. והגסים. נכון, נכון. והגסים, דמויי סזן. וגם כאילו מצפה שאנחנו כולם נבין למה היא מתכוונת. וגם סנגריה. שיר נהדר, נכון, וגם סנגריה. נכון, נהדר, ממש נהדר. אני חולה עוד טיפת מרירות ודי. תמיד טוב, כמה שיש לך. כשאתם לא הייתם פה שלכם, שחר קוראת לכם האירופאים, אגב, כן, כן, בדיוק, נפים לפריז פתאום, בפריז, מספר שעות, וזו לא חופשה, זו התעוררות, התעוררות, נופים התעוררות לפריז, זה כמה שעות, אני מאוד מפרגנת, גם אני, אבל אני רוצה להגיד שאת אמרת שהם האירופאים, ואני חושבת שזה נורא נחמד, אבל תודו שחשבנו עליכם, התכתבנו אתכם כל הזמן, חשבנו על חומרים לפודקאסט, שם. ומצאתם? בוודאי. מה את חושבת? כל הדבר הזה קרה מעצמו?
איזה דבר בדיוק. השירים על השוקולדים. השוקולדים. אוקיי, אוקיי. אז טוב, עוד טיפת מרירות וזה הכל. השבוע הייתה מסיבת עיתונאים כשלא הייתם פה במוצאי שבת עם נתניהו, והוא אמר, סיפר שהוא נפגש עם פצועים, קטועי איברים, קטועי רגל, קטועי יד. כמובן שזה היה נוגע ללב, ביקור אצל פצועים זה גם דבר מאוד חשוב, אבל אחרי שהייתי בכפר עזה, ועוד לפני כן שהייתי בבארי, אני תוהה אם ראש הממשלה נפגש עם מישהו מהיישובים האלה בעוטף עזה, עם מישהו מהם, ונתן להם פתחון פה לספר מה עבר עליהם, רק פעם אחת, מבארי, מקיבוץ אלומים, מכפר עזה, מכל היישובים האלה, האם ראש הממשלה נפגש עם מישהו מהם, ואני מציעה שהוא יעשה זה, וגם יספר על זה במסיבת העיתונאים הבאה. ובכלל... למה את צופה בזה? לא, אבל... באמת אני שואל. אני אגיד לכם מה ש... שאלה לעניין. למה את צופה? אני אגיד לכם למה... יש לי... פשוט יש לי כאב ראש אחרי הדבר, ואני אגיד לכם למה, המרירות, ממה המרירות שלי נובעת, שנותנים למשפחות האלה של החטופים להתייסר, ולהפגין, ולצעוק, ולזכות, ואין להם חיים, ואימא של אור מתכסה בחורף הקר הזה, בפיקה, כן. בסמיכת קיץ, כן. למה המדינה לא עושה את המעשה הזה במקומם, למה הם צריכים להיאבק על השחרור, למה הרי המדינה הייתה צריכה להביא אותם, ולבקש בכל אחד מהם סליחה, זה הכל. הם לא יושבים שם על שום עוול בכפם. אבל מי זה המדינה? זו האנומליה הזאת שהם חיים בה, אין. אבל אי אפשר, אבל לא יכול להיות שהם נחטפו, בגלל שהם אזרחי מדינה שהזכירו אותם, אני כבר אמרתי זה אלף פעם, כולם אומרים את זה אלף פעם, אני פעם אחרונה אגיד את זה, ועכשיו לא רוצה, גם מתעקשים איכשהו לסבך את העניינים ולא להחזיר אותם, פתאום יש מטרות חשובות יותר מלהביא אותם הביתה, וגם מישהו חושב להתנצל לפניהם, מישהו חושב לבקש סליחה מהם? למה שאת נצל? הוא הודיע לך שיש בחירות בעוד כמה שנים. זה איש שעומד להתנצל? אולי להניח לציפייה ממנו. הוא גם עשה את הפסיק כדי שיהיה פה פאנץ. אולי לא להתאכזב כל שבוע כשהוא אומר את זה. יש תאריך לבחירות. בעוד כמה שנים. אני לא מבינה באמת למה את צופה בזה. אני יותר מזה אגיד לך, לא ברור לי למה משדרים את זה. זאת שאלה נורא טובה. למה משדרים את זה? מה, האם הוא ייתן נתון חדש? הלוואי, אם ראש הממשלה עומד ומדבר אל כל העם, אל כל הציבור שלו, ונותן מידע, או מעדכן, או איזה דבר שצריך אותו מאחוז. לא שידרו את הכל. הם משדרים גם שאלות ותשובות, ששם הם יודעים שהוא יעלוב בהם. כן, דווקא את השאלה... את השאלה לעיתונאים, למה אתם לא מבררים מי מממן את הקמפיין נגדי? זה לא היה בשידור, על כל פנים לא בערוץ שאני ראיתי. אז היו ערוצים שכן. יכול להיות. אני יודעת, כי ראיתי. תראו, הדבר האחרון באמת, אני מבטיחה לכם, כי אני יודעת שיש גבול למה שהלב יכול להכיל, אז הדבר העצוב האחרון הוא כזה, המדחדך אולי, שצחקי ואני היינו בגלריה ביפו העתיקה, ומתחיל לא טוב, אבל תכף תשמעו, סמטת הגדי 5, אם אני לא טועה, תכף אני אסתכל, בטח טועה, ושם בגלריה, יש תערוכה שנקראת ארוגת בערי. כל הגלריה, הגלריה הקטנה, היא דימו אותה כאילו לארוגה, יש בה עציצים שבורים בכל מיני צורות, כאלה שאתה רואה שנמסו מהאש, מהשריפה, וכאלה שנשברו מהיריות או מה, זה מונח על רעפים שבורים שלקחו מבערי, ולקחו ברשות החברים, של כמה מקיבוץ בערי, כמה חברים מקיבוץ בערי, לקחו צמחים שהמשיכו ללבלב, שהמשיכו לצמוח סביב בית שתושביו נרצחו, ממש ככה, העבירו את הצמחים האלה לגלריה הזאת, הם מלבלבים שם הצמחים האלה, זה נורא, ואתה רואה לפניך מיצב, שהוא בעצם, כמו שהם כתבו שם, מיצב תיעוד אירוע שלא ניתן להכיל. ככה ניבי להבי, שהיא המנהלת האומנותית של התערוכה הזאת, כן? אז זה כמובן שתאיתי, זה מזל דגים 5, מה אמרתי? גדי. איזה? גדי. מזל אחר. שום מזל אחר בדיוק. מזל דגים 5, בסמטת מזל דגים 5, נמצאת הגלריה, וזה פשוט הסיפור של כמה משפחות מבארי, דרך הצמחים שנותרו בבתים שלהם. מה שקרה הוא שניבי להבי, היא חברה של אופרי צמח מבארי. עכשיו, אופרי עם הילדים, שני הילדים שלה, הייתה
בממד בבארי 20 שעות. 20 שעות. בעלה, שחר צמח, היה בכיתת הכוננות, ונפל, נהרג בקרב שהיה במרפאת השיניים, אתם מוכרים שהיה לו קשן כזה, כן, בדיוק. פרמדיקית. נכון, נכון. המתמן. אז למשל, לקחו עציץ ממרפאת השיניים, ועכשיו הצמח הזה מלבלב. כל אחד מסיק מזה מה שהוא רוצה. כשניבי להבי ואופרי באו חודש אחרי האסון, אחרי השבעה באוקטובר, הם באו לקחת חפצים פשוט של אופרי ושל הילדים, ואז הם ראו את הצמחים, ואז הם החליטו, אנחנו מתעדות את זה, אנחנו לוקחות כמה מהצמחים, אנחנו שמות. עכשיו, לא רק זה, אלא שאני מחזיקה ביד ספרון, שכתוב ארוגת בארי, זה מגדיר צמחים. אתם זוכרים שיש דבר כזה, מגדיר צמחים? עכשיו, המגדיר הזה, שעשה אותו דורון בדוח קרן, יש בו כל מיני דברים, זאת אומרת, יש תמונה של העציץ. זה תמונה, אבל על רקע בכוונה. נכון, נכון, נכון. למשל, יובל הוא מעיין בר מבארי, שהוא בממד ביתם שבשכונת הזיתים, עד שהמחבלים פוצצו את הדלת עם מטען. שניהם נהרגו מעוצמת הפיצוץ. בבית התנהלו קרבות בין מחבלים שהתבצרו בו לבין חיילים. במהלך הקרב נהרגו שני החיילים, אריאל אוחנה ונווה לקט. הבית נהרס כליל. הגינה הקטנה בכניסה לבית הצירוף שרדה ברובה, שם נאספו הציצים. בבקשה. וככה עוד זה ועוד. זה מאוד מקסים, כי זה גם על ההישרדות, נכון, כאילו מה שרד, אבל גם נכון, על כמובן נכון, האופציה להמשיך לצמוח. ואני רוצה להוסיף משהו קטן מזווית קיבוצית, של קיבוצניק, אצלנו לפחות אני מאמין שזה בכל הקיבוצים, הגינה בקיבוץ, היא מסמלת משהו, זה... מעניין. כן, למשל אצלנו בקיבוץ יודעים שלציפורקה יש את הגינה הכי יפה בקיבוץ. ציפורקה. והיא הולכת עם זה שנים. זאת אומרת, הגינה... היא משקיעה בזה, היא... היא משקיעה בזה, בטח. לגינה יש סמל, היא מסמלת משהו בתוך החיים הקיבוציים. כאילו הישג? הישג, למשגין, הצלחה, למי צומח הכי יפה, למי פורח הכי יפה. אז יש בזה משהו... אז הנה, ארוגת בארי, חברים, במסמטת מזל דגים חמש. אפשר להגיע לשם, כן? כן, לגמרי, אתה מגיע ואתה קונה את הספרון הזה, ואתה רואה, ואתה מתפלץ. אוקיי. זהו, אז מה שאני רוצה להגיד זה שאתם הייתם בפריז, שניכם. אין מה לעשות, תקשיבו, אני דוגלת באמת. אני מודד עם ההתעברות. עם הבחירות שלכם וגם מה הבעיה. יש אותו פשוט ביומן. אמרנו, או שיקרה או שלא יקרה, ונבליח... זאת הבלחה של 70 שעות. אבל אמרנו שזה לג'יט, כאילו זה לגיטימי, ללכת... יש לנו כל שנה, לא, אנחנו נגיד, יש לנו זה מסורת. ואנחנו עושים את זה 5 שנים ברצף, ואמרנו, אוקיי, ניקח אוויר. זו תקופה שחשוב לשמור על המסורת, אלו. המסורת? לגמרי. נסענו בשביל... בעלה כמובן גם, לבוא והעולם כולו, ומה נעשה עם העולם, ואני התרפתי את אילי. אתה תדבר בג'יברי, שאנחנו נגיד, מצניע, מצניע זהות. נפרתי פסמואה, זה הרי סלין דיון ב-88 באירוויזיון, את יודעת, יש לה תמיד, אני צועק לו כל רגע, נפרתי פסמואה, אל תלך בלעדיי, זה מילה אחת, שם לא אכפת להם, אני קורא לו אדם, אדם, אדם. אתה לאילי? כן. וגם אני מכיר, בגלל שהיה, כשהיה בבני בי, אז כל רגע, היה כל כך הרבה פעמים, ישראל, זה היה בפריז, ישראל, אבק, דוס פואה, אז אבק, נתקע לי אבק, שאלתי מלצר, אסקיוז מי, what is אבק? אבק is this, this, with, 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 כן. זה מאז אני קורא לו, עם, כאילו זה עם. אני כל פעם שמישהו אומר, אנחנו קונים משהו, מרסי, אבק, אני צועק לו אבק. גדול. שזה תדהמה קלה. כלום, אין הקשר של כלום, זה לא מתאים. כלום, אז יש לנו אבק, גם דוס פואה, ונפרתי פס אמואה. זהו? מונמחת, אני צועק לו. ז'אם וז'אם ולוי? לא, זה כבר... לא דיברתם עברית. זה בלגיה, אל תיכנסי לזה. אז מה, נשארה בצרפתית? זה בהגה בלגית, זה משהו אחר. דיברנו, דיברנו בסוף. אני רואה שאת לא ראית באירוויזיון. לא. טעות. לא, לא, לא לדעת. כל האיכות הזאת, חסרת הפשרות, מה קרה? לא, כל העולם כולו צופה במשדר. זה משעמם אותי, זה מבין משעמם אותי, זה סתם, נראה לי כמו קריקטורה. אבל איפה שאנחנו היינו, ראינו תמונות של החטופים. באמת? בוודאי, על בתי קפה, על מודעות, על הרבה, את כולם. כן, כאילו גם אני רוצה להגיד שגם זה, אני צריך שחוזרים גם ל... גם כשעוברים בשדה. גם כשיוצאים וגם כשחוזרים. גם כשיוצאים, גם כשיוצאים. כן, יש לאורך כל השביל שם, נכון? לאורך כל השביל מאוד מרשים, זה מאוד חזק.
מאוד. גם אתמול, עכשיו לנו הבוקר, חבר'ה, גם תאריכו את ה... יש פה אנשים שחמש בבוקר נחתו. הלב יוצא, תדע לך. יותר קשה לי שם. הלב יוצא לכל העברור הזה. יוצא הלב. אוקיי, אז בכל זאת חמש בבוקר, אבל יש כמות. ומה שעבר לי בראש, אנחנו בדרך כלל מזוודות, סליחה על זה, זה כמו, את רואה, זה כמו שטיסה בינונית פשוט נעלמה. זאת אומרת, כמות של אנשים שנמצאת בטיסה, סקר היה לי בראש, זה היה דיבוי שלו בראש, הם היו הרגע בטיסה, כמות השואה, אני רואה את הפרצורים, הרי יושבו לידי כולם. נכון. הם פשוט נעלמו, שזה בלתי נתפס. מה, איפה אתם? איפה אתם? צריכים שתחזרו, זאת אומרת, לא משנה עכשיו מה. אתם צריכים לחזור. צריכים לחזור, אתם אמורים לחזור, זה לא יכול להיות שאנחנו, את היכולת שלנו להדחיק את זה, ואנחנו פשוט כאילו עשינו פעולות, נוסעים, חוזרים. אנחנו לא מדחיקים כל כך, והאמת היא ש... כן, אבל מה שאמרת בהתחלה, יש גם איזשהו, איך תגדיר את זה? אני יודע אם מצפון זו המילה, אתה כאילו חש אי נוחות. נכון. שאתה עכשיו רגע נוסע להתעוררות, שזו מילה יפה אגב. נכון. זה מה שעשינו. כאילו יש בזה קצת זה, אבל בסדר. הדבר המדהים בעיניי הוא שאתה מסתכל שם מסביב, ואתה רואה אנשים. שלהם לא קרה כלום בשבעה באוקטובר. החיים שלהם לא השתנו. לא השתנו? הם גם חיים בעולם, אבל עבורם לא קרה כלום בחיים שלהם. מהצרפתים למשל? למשל. עוד יותר מזה, אמרה לנו בחורה הישראלית שפגענו שהיא שפית במסעדה שם, וישבנו איתה, והיא אמרה, שבועיים ראשונים, and that's it, אף אחד פה לא מתעסק בזה. זה לא אישיו פה, אנחנו לא עסקים. אבל זה לא עניין שלהם. לא עוסקים בזה, הפריזאים, כלום. אין לזה שום קשר לכלום, גם אנחנו לא הסתכלו עלינו באיזו עוינות. אתה מתעסק בדברים שקורים בצרפת? לא. למרות שאתם אומרים שבחוצות של פריז יש תמונה של חטופים. יש, בטח. ברחה בפריז יש. יש לזה משמעות, אני לא יודעת. בכל זאת. נושא מהדהד, לא פגשנו. בסוף יש לזה משמעות למי שזה מעניין אותו, ומי שלא, זה עוד תמונה, אתה לא מתעסק בכל דבר. כן, גם נכון, נכון. אבל נכון. אבל אילאי, אני לא רוצה להבהיל אותך. אבל תבהילי, יש על מה. בדיוק, כשאני אומרת, אני רוצה להבהיל אותך. מחר כבר את הבגדים למופע באחד. לא, לא, אבל בעוד שלושה ימים, כולנו במופע של אילאי. אני מתרגש שאתם באים, אגב. אנחנו מתרגשים, אי אפשר לתאר את ההתרגשות, וצריך כפי לומר מה נלבש. מה אני אמרתי? אין ספק. שבדרך לפה לא חשבתי על מה נלבש, אתה זתוח? כן, אפשר לדעת מה. אתמול הוא שמע את הפרק האחרון, הוא רוצה להתקשר אליך. צחקי? כן, אבל אמרתי לו שאתה בפריז. רוצה להתקשר אליי? כן. למה? כן, לא יודע, בשיר מסוים. יש להם ערוץ, כן. הם מתחתנים את הטיול שלא יצא לעולם. גם לי יש ערוץ. כן? אבל אוקיי. איזה שאלה. לי יש באמת ערוץ. איזה שאלה בכלל. נכון, דרך אורי סגל. מה? דרך אורי סגל. נכון. עלם במין. אבל אילאי צ'וק, יש לי שאלה. אוקיי, אני בטוחה שאתה מוטרד בזה, אל תגיד לי את התשובה, אבל זה מעסיק אותך עדיין, איך תפתח את זה? ברור. עכשיו, במטוס התייעצנו, דיברנו על איזה משהו. כן. יש לי, אני יודע מה אני יכולה לעשות, בגדול. כן. עובדים על זה ממש עכשיו. מה אתה אומר? וכן. אוקיי. כי זה עוד שלושה ימים ו... לא, לא, זה... כן. זה מוכן, רק זה ככה, פיין טיונינג. ואני גם... אני מודה ש... או עד שרגע עם סרט צהוב יהיה? אני לא יודעת, אני לא יודעת. דרך אגב, גם הבגדים, זה גם. זה כאילו צחוק וזה... באמת דבר. הכל... תסביר לי, את הבגדים, תסביר לי. אני אגיד כך, ההופעות הרגילות שלנו לפני השבעה באוקטובר, הופעות מאוד מאוד צבעוניות. על השיר הראשון אנשים קמים ורוקדים. אוקיי? זה ככה. זה פופי. פופ. את לא חייבת, את לא חייבת. גם לא אוכל, גם אני רוצה. והכל צבעוני, והבגדים בצבע, ואיתי יש עוד שלושה זמרים, וכל אחד הוא מין צבע אחר, ואופי אחר, וכל כזה זה. ביחד תמונה מאוד מאוד... וכן, אני חושב שבהיכל התרבות אנחנו רגע נוריד את רמת הצבע למשהו שהוא תואם את המציאות. מעניין. אני... כן יודע שבסוף אנשים יקומו. וירקדו. וירקדו. בטח. ויתחבקו וישירו. אני גם אתן לאנשים, אני אגיד את זה. אבל אנשים צריכים את זה. שירגישו חופשי לעשות מה שמרגיש להם לעשות. הם שילמו, והם צריכים את זה לנפש שלהם, שגם היא לגיטימית. ונכון, היום הייתה לי שיחה עם תמי אל-אור, אתם זוכרים שאני חזרה שלי אנתרופולוגית, בדיוק שאני מזכירה אותה, ואז אמרתי לה, תמי, אנחנו מדברים... אצלנו באולפן, אני אומרת לה, בפודקאסט, על אלון עידן, שאומר לשהות בעצב, כי אחרת לא לחזור לנורמליות, כי אחרת לא יהיה שינוי, אם אנחנו נשקע אותם בנורמליות, אנחנו צריכים, אז היא אמרה, אני דוגלת בזה, אני חושבת שהוא צודק, אבל אני חושבת שצריך גם סוג של שגרה, שמחזקת את היכולת שלך להחזיק מעמד.
כן, גם מי יכול להחזיק עצב באותה רמה לאורך כל כך הרבה זמן? נכון. אם אין את השגרה, לא יהיה פיקים כאלה של... נכון, אבל צריך לזכור את הפיקים גם. נכון, אני מסכימה איתך. יש לי סתם שאלה של מפיק, שאלה טכנית. אתם קבעתם כבר את הליינאפ, את סדר השירים? של מפיקה. של מפיקה, אוקיי. לא של מפיק, של מפיקה. סליחה, עוד מעט תדבר על זה. מפיקה, נקבה, ברור. משהו נורא. אני מהדור הקודם, שחר. בסדר גמור. אז יש לכם עין? כן, בטח, ברור. זה כבר עוד לפני הנסיעה? כן, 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 אני מראש סוגר את זה, כי יש כל מיני אנשים, שגם נגנים, גם האיש האחראי על הוויג'י, והתאורן, והאיש האחראי על הסאונד, כולם צריכים לדעת... מסומכנים. כן, אז יש זה, אני תמיד שם כוכבית, לא סופי, אבל זה סופי. כאילו שיהיו... בנויים לאיזשהו שינוי של הרגע האחרון. ועוד שאלה טכנית, אני לא מבינה למה אני מתחיל... לא, זה מעניין דווקא. אוקיי, עוד שאלה טכנית. המופע מתחיל ב9. כן. באיזה שעה הבאלנס? אין לי עדיין את הלוז של יום חמישי, בערך? אבל אני מאמין שאנחנו שם ב... שבע? לא, לפני... לא, ארבע. ארבע. בטח. מה קרה להלבשה, זה שיער איפור. לא, לא, ארבע לפני. זה אולם. ארבע אולי אפילו לפני. וואו. כן, 9 מתחילים. גם בלנס זה לא דבר קצר, סליחה, יש כלים, עניינים, שירות. אוקיי, נניח 5:30, ואז מה תעשה? ואז מתארגנים, מתלבשים. בנחת. מתאפרים מי שצריך. כזה. גם הבלנס הוא יותר ארוך לפי דעתי. גם הקהל נכנס, אני חושב, ב8, אם אני לא טועה, 8:30 נכנס. זה לא הרבה זמן. אז תסדר את האולה, ויש כל מיני כאלה. אוקיי. הם באים קודם לפלט הטוגנים. מי? בהיכל התרבות. כמו בזאפות, באים כאילו שעה וחצי קודם, לאכול איזה טוגן, אבל מה יש להם בהיכל התרבות? לא, יש תמיד איזה דרינק קטן, יש שם... כן, יש בפואיה. יש בפואיה. מי הנגנים שמלווים אותך? יש, קודם כל, בהיכל התרבות, בגלל שזה מופע שהוא גדול יותר, אז אנחנו גם מוסיפים כלי נשיפה. אוקיי. רגע, אילאי, סליחה. יש טענות כבדות נגדך שאתה מדבר בשקט. מי אמר את זה? אני לא, אני צופה קבוע של דף הפייסבוק. הגיטרה שלך חלשה. זה לא אשמתי. לא, הגיטרה זה לא אשמתו, אבל כשאתה מדבר בלחץ, שאת פונה ימינה או שמאלה מהמיקרופון שלך. אוקיי. אוקיי. כן, יש פה אדם, ברור שאני פונה. אדם אחר. אז תקחי את המיקרופון איתך, אני לא יודע. שיר טוב מאוד. נכון, אולי נעשה את זה. לא מכירה. מתי שהוא, לא היום. את השיר אדם אחר. אדם אחר, את מכירה דניאל? אמרתי, בטח שלא, כי זה יורם גאון וירדן ארזי, את בטח לא מכירה בזה. ברור, שירם, אגב, ששם רבקה מיכאלי, היא לא יודעה איך לא להפחית ממעמדו של הזמר, היא אמרה, יורם גאון, ירדן ארזי, ירדן ארזי, יורם גאון. אף אחד עונה לה. זה נורא אינטליגנט. או שניהם. אבל זה פתרון יפה, חכם. מאוד. מאוד חכם. מאוד. אגב, אפרופו פריז, אנחנו הולכים ברחובות פריז, ואנחנו שרים, תגיד, מכיר את השיר הזה? דליה לא תאהב. דליה לא תאהב. כל דבר. דליה, את באזה לזה. אין סיכוי שתסכים. ברור, לא, לא. באזה לזה. רגע, אבל שאלתי אותך שאלה. הנגנים, אז יש לנו דור רואה ואושר קרפל ומירון סרויה, שזה הצוות הבסיס שלנו. מה, תגיד שמות של כלים. מירון סרויה בגיטר הבאס, דור רואה קלידים ואקורדיון, ואושר קרפל, שהוא הבן של דני קרפל. נגן תופים. והיו איתנו גם שלושה... שלושה או ארבעה אפילו. ארבעה? ארבעה נשפנים. סקציה. סקציה של כלי נשיפה. יפה, איזה כלים? טרומבון, חצוצרה ושני סקסופונים. יפה מאוד. כן, ואני מנגן גיטרה גם. כן. מה אני אגיד לך? יש לך למה לצפות. לגמרי, ממש לגמרי. יש איזה התקדמויות אצלך בנקבה, זכר נקבה, נקבה זכר? לא. לא, כי מישהו כתב לי שבעוד בנק הם על זה. לא, היה כתוב בכללית, אבל ידענו את זה. הבנתי. כללית זה היה הסנונית הראשונה. עכשיו, יש לי איזה ויכוח איתך בראש, עכשיו אני אגיד אותו. למה לעשות בראש? אפשר להתווכח? בדיוק, בדיוק, עכשיו אני מוציאה את זה. בואו נשמע. למשל, אתם מוזמנים נוט למופע הזה, זה מעצבן אותי בכתיב של... לא יודעת, זה מעצבן אותי. עם הנקודה הזאת? כן. מזמינים נוט, מזמינו... מה זה הדבר הזה? אבל רק כשאני אומרת. אוקיי. כן, אני לא נגד לחוס. רק אם אפשר להפנות את הזעם כלפי מי שמגיע לו, ולא בשמאלנות הכללית, ללכת על אוטואימוניות. במקום לכעוס על עצמנו, איך אנחנו לא בסדר, בוא נכנס על מי שלא בסדר. אז התיקון הוא הדבר להתרגז, או שעצם הדבר הלא נורמלי, שבו את צריכה להבין כל פעם, כל החיים שלך שפנו אלייך, למרות שלא פנו אלייך, ולחשוב שזה דבר נורמלי, וזה אומר שיש לך מקום בעולם, אולי נגד זה לכעוס. אוקיי, יש לי תשובה. בבקשה. יש מוסכמה. יש מוסכמות. מה זה מוסכמה? רגע, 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 רגע. אני רוצה לסיים. מוסכמה. יש מוסכמות. הנה, אני משלבת ידיים בתגובה. אוקיי. כדי כך. תתפקי. המוסכמה עד היום הייתה שאומרים, אנחנו מזמינים אתכם. רוצים, מזמינים, זה לשון רבים. אף פעם לא עלה בדעתי להיעלב מזה. אף פעם,
כי היא הייתה מוסכמה. אני יודעת שכוונה היא לציבור, שיש בו גבורים. אבל דליה, את מדור שבו נשים כל כך היו במקום שלהן המסוים ומוגבלות של לכעוס על עצם הקיום שלך, ודאי שלא היה לך את האופציה, או לרצות יותר. לרצות, זה, קודם כל רצון, זה לא דבר שמיוחס לנשים, או מותר להן לעשות, בטח לא אז. וככל שרוצות יותר, מצבן קשה יותר, והן נתקפות יותר, כי זה לא, אין לזה מקום, אין לזה מקום לכל הרצון הזה. טוב. זה, באמת, זה, מה זה מוסכמה? מי קבע מוסכמות? רגע, אני רוצה להצהיר משהו. מי קבע מוסכמות? אני רוצה להצהיר משהו, בסדר? קודם כל, המון שיבחו את הציטוט של יהודית רביץ שלך. הם ביקשו ממני בפרטי אותו. על המשפחה. ואמרו לי בצדק, שאני קצת חסמתי את הדיון על זה, שיכול היה להתפתח פה דיון, ואני איכשהו עברתי לדבר אחר, עשיתי מזה צחוק, אמרתי לכם... מי זה הביקורת הזאת שלך? לא, יש כאלה, יש... לא, לא, אבל אני אוהבת להקשיב להם גם. כי הזווית של יהודית הייתה מאוד מעניינת. מאוד. שאתה פרט בתוך דבר, ואתה צריך להניח את עצמך, ואתה לא, אין לך הוראות הפעלה, ואיך אתה עושה את זה? נכון. נקלטת לאירוע ביולוגית, נכנסת לזה הרכב. נכון. עכשיו איך זה, ולהבין מה הוא אמר לך, ומה אתה חושב עליו, ומה זה, ואח אותך, זה כולם כנראה נתקנו. וגם ההודעה שאתה מגיע פחות או יותר חבול מהילדות שלך, זאת אומרת, אתה בא מילדות שונה לגמרי, ואתה צריך להתארות בחברה אחרת לגמרי, בחוג חברתי נגיד ככה, לגמרי אחר, זר, ואתה צריך לעשות את השיפט הזה, ואתה... הנה, למה אמרת את זה, אתה צריך לעשות את השיפט הזה ולא את? את יודעת למה? לא, כי רצית לדבר על הכלל. נכון. אוקיי? נכון. אבל עצם זה שהכלל הוא זכר, הופך אותך למיעוט. מה הייתי צריכה להגיד? והאחרת רבה יותר בעולם מהאחר. אוקיי. רק אומרת. אוקיי. זה לא נורמלי. זה... אוקיי. מה הייתי צריכה להגיד עכשיו? אני יודעת שהתרגלנו. אוקיי. במקום להגיד עכשיו, אתה בא מילדות אחרת, מה הייתי צריכה להגיד? בגלל, את באת. היית צריכה להגיד בנקבה. זה שאת באה מעולם אחר, לא אומר שאת צריכה כך וכך. מעניין, אני לא אתרגל את זה כבר. בסדר, אני רק אומרת. אני יודעת למה אמרת בזכר, אני נופלת בזה גם. כן. אני לא פה איזה זה, כן? אני באמת לא האורים ותומים של זה. אני אומר, אני כן יודעת להבין שזה לא אמור להיות נורמלי, שהעובדה שמקבלות את זה באופן כל כך טבעי, הוא תקלה. הוא תקלה. והעובדה שזה מרגיז אחים עוד יותר, כאילו חוצפה ותקלה, אבל צריך להתקדם. אני רוצה לעשות הצהרה, בסדר? בבקשה. אוקיי. בפעם שעברה אמרתי לכם בגילוי לב מרחיק לכת, יכול להיות שלא הייתי צריכה להגיד. קורה. קורה בדיוק, שעד גיל 30 לא ידעתי מי אני. לא ידעתי מי אני. לא הייתי מגובשת. אמרת, נדבר על זה בפעם אחרת. בדיוק, בדיוק. לא הייתי מגובשת, לא הייתי. ואת אומרת, נכון, אתם הסתכלתם עליי כמו על מישהו שמדבר על תופעה, שאתם בפעם הראשונה שומעים עליה. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אם אתם הייתם מגובשים בגיל 30, אני עכשיו, אני יודעת שאילי עשה צעד נורא נועז, ובגיל 15, או מתי היית ברימון בעצמך? 16 וקצת. 16, כן. יצא מהקיבוץ כאילו, נסע מהקיבוץ שלו, ואיך מימנת את רימון, אם מותר הקיבוץ, לשאול? הקיבוץ בעצם מימן לי את הלימוד, היה נהוג אז לקבל לימודים אחרי צבא. אז ההורים שלי נלחמו על זה שהלימודים שלי ברימון יהיו על חשבון לימודים של אחרי צבא. וזה לא היה קל בהתחלה, כי זה לימודים יקרים, והקיבוץ אישר לי. זה המון. ואז הוא אישר לי, אבל אישר לי לימודים ולא מגורים. ובגלל זה הייתי נוסע כל יום, 3 שנים, כי לא היה לי... 3 שנים הלוך וחזור מעין כרמל לתל אביב? כן, כל יום. בשעות נורא מוקדמות. כן. וכבר סיפרת את זה בהזדמנות אחרת, אבל... כן, מה? מה, שאתה יושב מרוב עייפות. היו שעות שהשיעור היה מתחיל ב9, הייתי קם, הייתי לוקח את האוטובוס של 6 בבוקר שיוצא מחיפה, אז הייתי קם נגיד ב5:30, נורא מוקדם בשבילי, והייתי מגיע לשיעור, עושה אותו, מסיים אותו, ונכנס לספרייה, ולא הייתי יכול להחזיק את עצמי, הייתי כל כך עייף. עם מעיל דובון כחול. היה לי מעיל דובון כזה כחול, שהיו מחלקים בקיבוץ, כמו בצבא, כמו לחיל הים, כזה. הייתי לוקח את הכלי ג'אז, נכנס לספרייה, מבקש את הכלי ג'אז, והם נותנים לי את הכלי ג'אז, ואז אומרים, וואו, זה יופי. שם את הכלי ג'אז, שם עליי את המעיל על הראש, ופשוט ישן. רק נראה שהוא מקשיב ל... רק חושבים שאני מקשיב לג'אז. הייתי ישן לשעתיים, שלוש. הוא כל הזמן נוסע באוטובוסים. רגע, ממה השמעת את הג'אז? לא הבנתי. הוא לא שמע. לא שמעתי. אבל פסדה שהוא אדם שמקשיב לג'אז. מה הוא שם? בספרייה של רימון. סתם תקליט לידו של ג'אז, אבל הוא הלך לישון, אבל שלא יחשבו שהוא ישן. שמתי אוזניות, ועל זה את הכובע, ו... אדיר, אה? מושלם. כן. זה מושלם. כן. אז מה שאני רוצה לשאול אתכם, כי אתם מראים כל כך מופתעים. כן, על האם זה שאלה מאוד טובה. אני חושבת...
זה כאילו מוזר להגיד שלא ידעתי מי אני עד גיל 30, כי את רוב מה שעשיתי, עשיתי עד גיל 30, נכון? מבחינת עבודה, מבחינת בחירות, מבחינת זה, כאילו, נכון? אחרי זה, נגיד, חוץ מכל עולם הזוגיות והילדים שדחיתי את זה עד קץ, ואז כאילו... אבל עם הפי... שלא היה מנוס. אוקיי, כן. אז בגיל 30 ידעת, היית מעוצבת כבר? אז אני חושבת שעשיתי, כבר ידעתי, רק עשיתי את הכל פחות טוב, עדיין. למרות שבאותו שלב, בזמן ההוא את חושבת שאת ממש יופי כבר. אבל מסתבר בדיעבד שלא. הרבה יותר מאוחר והתברר לך? נראה לי שכל פעם הבנתי את זה לאורך הזמן, שבגיל 16 חשבתי שאני ממש כבר פיקס, זהו, הכל מוכן, מדהים. ואז הגיע גיל 20, הבנתי שב-16 לא היה כלום, ממש טיפשות מוחלטת. ואז ככה, כל פעם נגיד, כל עשור אפשר להסתכל אחורה ולהגיד, וואו, זה היה ממש עדיין לא טוב, לא טוב. ומתי... זה מאוד מעורר תקווה. מתי בערך הרגשת שאת מגובשת שאת... אני לא... עוד לא קרה. לא בטוח. לא בטוח, בוא נראה. אוקיי. אולי יום אחד אני מבין שיש מדרון אחר כך, אבל על פניו, אני אומרת, כל מה שקורה, זה רק משתפר. הבנתי. אבל זה הופעה. כן. זה לא יעזור לך. האמת שלא, לא. אני פשוט אז חושב, כשאת שואלת, אז אני שמת על טיימליין את הדבר הזה, אז אני חושב שב-29, זה בין שבר, לא אחר משהו אחר, אחרי זה, לא 40, אז הייתי אבוד, גם שמעתי פתאום את אמיר בניון שר, אולי זה הכל עד לכאן, זה השמיד אותי, אולי זה הכל אחד, והרגשתי פתאום שהזמן טס לי מהאצבעות, שזה לא קרה מה שהתכוונתי שיקרה, או שחשבתי, הייתי כתב עכשיו, מה קרה, גם הייתי נטול עבודה, זה שהיה פירורים של החיים, או שריות, או מה שזה לא יהיה. אז זה 29, כן, נגיד? כן, זה 29, אז גם, כן. אני סליחה על זה, כן. אבל אתה יכול להגיד לי מתי הכרנו, באיזה גיל שלך? אנחנו 30. בול, אני בול היית אומר שזה הרגע שזה מתגבש? נכון, ב-29 הייתי הרוס, מזה שאני הייתי בן 29, ולא קרה שום דבר או משמעותי, כמו שחשבתי שיקרה, או ש... אבל זה היה מייאש ונוראי. זה נורא מייאש. נוראי, נורא. נכון. ואחר כך נעשה רק יותר טוב, מבחינתי, כל הזמן. נעשה יותר טוב. לא הייתי בכלל מעוניין, אין לי גרם געגוע לאזור הזה בכלל. אבל גם דניה שאלה, למה אנחנו הופתענו מהגילוי לב הזה שלך? נכון. זאת נקודה שהייתי... אני חושבת שהופתענו מהגילוי לב, יותר מאשר מהתוכן. מעצם גילוי הלב. אבל את אמרת, הגבת נורא יפה, הגבת מיד, ואמרת, למה לא עכשיו לדבר על זה? כי אני אמרתי עוד פעם לדבר על זה. לא, אז אני חשבתי שהעניין עצמו מעניין אותך, ולא עצם ההפתעה שאני... כן, ברור שמעניין אותי. לא, עכשיו את אומרת שמה שהיא... כל גילוי לב שלך מאוד מעניין אותי. אני מעוניינת לגלות את הלב שלך. אבל גם כי את מזדהה איתי או מה? זאת אומרת, לא, סליחה, מזדהה עם העניין? לא. לא חלף לכם בראש, האם אנחנו היינו מגובשים בגיל 30? אני לא חלף. אני מסכים שגילוי הלב הוא אולי מעל הזה, אז הזכיר לי שיחה קטנה שפעם הייתה לי עם אבא שלי, אנחנו לא נוהגים לדבר על דברים כאלה. פעם שאלתי לו, תגיד, אבא, למה בעצם התגרשתם, אתה ואיר? למה התגרשתם? מה? בכל זה רע. זה לא היה לפני, לא לפני הרבה שנים. כן. הוא אמר לי, הרגשתי נורא לבד. כך הוא אמר לי עכשיו. אבל אחר כך לקחתי עצמי את המשפט הזה, ואמרתי, מה יותר מטלטל אותי? המשפט, הרגשתי נורא לבד, שאבא שלי אומר לי, או גילוי הלב הזה. או עצם זה שהוא אמר לך את זה. או עצם זה שהוא אמר לי את זה, ואמרתי, היי, רגע, זה אבא שלי, אבל... זה איש אחד גם. ויש פה איש. כן. כי מיליוני אנשים לבד, זה הרי ידוע. ואם כבר לבד. ושדליה באה בגילוי לב כזה. לא, וידוע שההורים הם לא בני אדם, כאילו, הם ההורים שלך, הם לא בני אדם. אבל אתה... המשכת, פיתחת את השיחה, או קטעת אותה? לא, לא קטעתי אותה, למרות שיש לי לגמרי את האינסטינקטים שלי לקטוע שיחות כאלה. ברור, זה נורא מבהיל שאבא אומר דבר כזה. לא קטעתי, אני לא הרחיק הלכת, הוא אמר את זה, הוא אומר, נרגשתי נורא נורא, ואז המשיך לה, כמה היום טוב לו, זאת אומרת... אוקיי, אבל בסד שני, זה גילוי לב נורא בוגר, להגיד לך, הבן שלו, שהרגשתי נורא לבד, זה... כן. כאילו אתה מסתיר את זה מילד, ולא משנה בין כמה הילד, והוא אמר לך את זה, אז... נכון, שהוא הרגיש שאני מספיק בוגר, שאני יכול להתמודד עם העניין הזה. נכון. כי ילד שואל בעצם, למה נפרדתם? מה הייתה הסיבה? זה אומר לך, אתה להגיד הרבה דברים, והיו הרבה דברים. ואת אמא שלך לא שאלת את השאלה הזאת עד היום? אמא שלי לא. תגיד, אני צודקת, אני אגיד לך משהו עממי מאוד, כי זה לא התחום שלי, אבל תמיד נדמה לי שילדים... ילדים של הורים שנפרדו,
גם שהם מבוגרים מאוד, הרבה יותר ממך, יש להם איזה פנטזיה שההורים יחזרו פעם. יש לי שיר כזה שקוראים לו לחזור לישון ביחד. מה אתה אומר? כן. שילד חולם שההורים שלו רוקדים, לי זיכרון שההורים שלו רוקדים בסלון. ושנה אחרי זה אני... וואו. ש... כן, שהם רוקדים בסלון. זה הכי לא בדידות בתבל. נכון? הם היו באיזה, זה לפרק אחר, הם היו בקורס שנקרא גישטלט, למי שמכיר. וואו. מכירה, בחיפה היה איזה, איזה גור כזה, שכחתי את שמון, לדעתי הוא לא בחיים. הם הלכו לסדנת תקשורת, גישטלט, וזה היה, הם פרחו. תקשורת כאילו בזוגיות, כן? הם פרחו. וואו. זה שלושה חודשים של פריחה. וואו. ואת זה אני זוכר, שהם רוקדים בסלון עם איזה, לא זוכר מה ברקע. ובשיר שכתבתי, באלבום הראשון, זה ההורים שלי רוקדים. אצלי הלך הפחד, עכשיו הם בטח יכולים לחזור לישון ביחד. זו פנטזיה כזאת של... זה נורא מעניין. של, זה כן? נורא מעניין של... אבל עבר לך, לא? כן. כן? כן. אני לא בטוחה. לא, לא. לא, אני חושב שזה לא עובר לעולם, אבל יש עוצמות אחרות, אבל שר החינוך אמר, לא, דיברתי עם ירון לונדון, הוא אמר לי, דליה, זה כבר נכנס לשיח, את שמעת השיחה, שחר, אבל אתמול שמעתי את קיש אומר, אנחנו במלחמה עצימה. חברים, זה דוחה אותי, אני לא יודעת... עכשיו, עכשיו זה הכל עניין העצימות. די כבר עם הדבר הזה, תהיו קצת מקוריים. זה יהיה בעצימות עד לעוד שלושה חודשים, ואז, ואז סתם, זה על אינטנסיביות. אבל מספיק עם העניין הזה, די, מה זה עצימה, לא עצימה, כן עצימה. יש לי מניפסט לתת לך, אני מעוניינת, מאוד, מאוד. למרות שהתעייפתי מעצמי לפני שהתחלתי אפילו, אבל... שחר, אני לא מאמין... היה רגע בך אלוהים. אני רוצה להגיד משהו עכשיו. כבר אני עייפה ממה שיש לי להגיד, אבל בסדר. אני מופתעת שזה קורה לך. לא, זה לא נראה ככה. כן, כן. לא משנה, היה רגע שזה מאוד בער בי, ומאז כבר לא, אבל אני אתן לכם את זה בכל זאת די בוער. ותגידי לנו גם מה הצית את זה. כן, ברור, ברור, ברור. אוקיי. אוקיי, אז אני השבוע... זה מאוד נוטריתי כבר איזה זמן, נהיה שיח חדש שכאילו התפקחות. זו מילה עכשיו מאוד כאילו זה, זה מאוד רווח להגיד התפקחתי. בשבעה באוקטובר התפקחתי. זה מיוחס לאנשים עם דעות שפחות אומרים על עצמם שמאלנים, שהיו שמאלנים, ועכשיו הם התפקחו, והנה הם זזים ימינה בעקבות השבעה באוקטובר. אז, ואז אני, וזה מפריע לי איזה זמן, לא ידעתי בדיוק לנסח, ואז חשבתי השבוע ואמרתי לעצמי, התפקחות כאילו ממה? ממה התפקחנו? הרי רגע לפני השבעה באוקטובר, היינו הכי חדים ומפוקסים שיש בעולם. ידענו שהכל לא טוב, והולך למקום לא טוב, ובאופן הכי מפוקח שלי היה בחיים, ממש עשיתי דברים בשביל זה. הלכתי החוצה, עמדתי עם דגל שוב ושוב ושוב ושוב, שזה הכלי הדמוקרטי היחיד שהיה לי. והפגנתי מרוב העובדה שהייתי מאוד מפוקחת על מה המצב. אז על מה ההתפקחות? והאם ההתפקחות היא על מה זה חמאס? איזה מחבלים איומים ונוראים הם? אין עם מי לדבר. באיזה רגע אני אדבר רק עליי. באיזה רגע אני חשבתי משהו אחר על האנשים האלה, על חמאסניקים, על המחבלים. האם כשמישהו התפוצץ עם חגורת נפץ באוטובוס, הוא לא היה... כאילו היום ונורא, והאויב שצריך לגמור אותו, ולמלט מפניו, וכאילו שיהיה גבול כמו שצריך, וצבא כמו שצריך, ולהיות ערוכים. מה חדש? חוץ מהעובדה שקרה משהו היום ונורא, שלא היה כמותו מחריד, שטלטל אותנו, ועכשיו אנשים מחפשים תשובות, אבל באיזה עולם התשובה של הסו-קולד התפקחות, היא ללכת ימינה. הרי היה פה רק... ימין, אין יותר ימין ממה שהיה ימין עד לרגע הזה. יש 15 שנה ימין, ואז שנה הכי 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 על מלא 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 ימין. וכל מה שהם מציעים לשיטתם על ביטחון, אני לא אגיד, אפשר להגיד הביא לזה, אפשר גם להגיד לא הועיל מול זה, בסדר, מספיק טוב. וזה קרה. באותו, אז איך יכול להיות שההתפקחות מביאה את התזוזה הזאת ימינה? עכשיו, מה קרה? למה הדיון? כי אני לראשונה השבוע, ביום שישי, לראשונה הדגל שלי ואני יצאנו שוב לרחוב, מאז השבעה באוקטובר. כי עד עכשיו לא יכולתי לעשות את זה. ועכשיו יצאתי להפגין מול הבית של אופיר אקוניס, ביום שישי. על ידך.
זה על ידי, זה ההפגנה השכונתית, ועמדתי שם, לקח קצת זמן עד שאורניום והילדים באו, אז יצא שעמדתי שם כמה דקות לבד, והרגשתי אי נוחות, היה לי מאוד קשה פיזית לחזור לעשות את הדבר הזה, וכאילו ניסיתי לחשוב למה, ואז אמרתי, אוקיי, גם המטרה היא קצת מבולבלת עדיין, וצועקים כל מיני דברים, וזה לא ממוקד, אתה לא יודע בדיוק, או את לא יודעת בדיוק, למה את עומדת שם במקום הזה עם הדגל, את יודעת שזה, שאת נגד דבר, את באמת לא יודעת מה, וברגעים שזה על הממשלה, ואומרים ממשלה יותר קל, על הרגעים של, נגיד אומרים בחירות, יותר קל, כי זה נראה לי בהחלט מטרה ראויה להפגין על בחירות עכשיו זה, אבל עדיין, ותהיתי למה. אז אמרתי לעצמי שכנראה הדבר הוא שאני, אני פשוט, אני גידלו אותי בבית כל כך ציוני. באמת, שאין, שכל נימבי אומר שלא מפגינים נגד ממשלה בזמן מלחמה. לא עושים את זה, פשוט כי לא עושים את זה, כי ככה, כי אלה הערכים שעליהם גדלתי. ואז אמרתי לעצמי, מה הקשר בין הערכים שעליהם גדלתי לבין משהו שקורה כרגע במדינה? אין את הערכים האלה יותר, זה בוטל. אם כולם היו בערכים האלה, ואם הייתי יכולה להאמין לממשלה שלי שהסיבות למלחמה הן לא אישיות ולא, כאילו, הן באמת למען, וזה ביטחון ישראל באמת מעניין אותם, אז לא הייתי יכולה לצאת להפגין, כן? אם הייתי, זאת אומרת, כל הדבר ברור. הזה של הערכים הוא הסתיים, אם הייתי חושבת שאין צד אחר שבזמן הזה, או רואה, מה זה חושבת, שבזמן הזה יש מי שעובד פוליטית על הראש שלי שאין לתאר, אז לא הייתי יכולה לעשות את זה, אבל אין לי כרגע את הפריבילגיה, כאילו להגיד זה לא בערכים שלי, פשוט כי לא יישאר כלום עד שגבירתי תתמודד עם הערכים הישנים שלה והקושי לעמוד. עם הדגל, ועם הזה... אז אני רוצה להגיד לך משהו של, שוב, אני חוזרת לשר החינוך, שביטל את פרס ישראל בתרבות ובמחקר, והשאיר רק גבורה וערבות הדדית. ואני שואלת את שר החינוך, איפה הערבות ההדדית כשהחטופים שם, ואיפה הפדיון שבועים כשהחטופים שם, כמו שאת אומרת, איפה הערכים האלה? ואיפה אז... המדע? מדע, ואיפה החינוך? ואיפה המוחות מיליון נכון. דברים אחרים שאמורים לקבל אליהם פרס. נכון, אבל גבורה זה מדהים, אחים... תוסיף. נכון, עוד אבל... גבורה, אל תבטל משהו אחר, זה נורא ויום. נכון. אומרים שזה בגלל שהם מפחדים מהנאומים, כן? נכון. נו, באמת. טוב, באמת. בסדר. זה תודה. שנה שלמה, לא פוגשים אף אחד, שמפחדים שאולי הוא יגיד משהו נגד. מפחדים הרבה משוגע. חברים, אני חש הצורך. כן. כן? אתם רוצים את העולל כגפן, את שי, או אתם רוצים את... כי זה לא הפתעה בשבילכם. לא. או אתם רוצים את... מדומיה, או... מדומיה, או במדרון מעל הוואדי. אני בעד שי. שי, יאללה, שי. כן? אתם מסכימים? בטח. טוב, אוקיי. ולמקשיבים לנו, אני רוצה להגיד, חברים, יהיה איכשהו, וזאת הפתעה כנראה, יהיה פלייליסט. כן. ואתם גם מוזמנים לכתוב לנו איזה שירים אתם מבקשים, ולא אומר... לא אומר שאנחנו נסכים, כי צריכה להיות הסכמה כללית פה, אבל אוקיי. אייל פרבר, שאני מאוד מעריכה את דעתו, כתב לי היום, הוא מערוץ 13, הוא כתב לי היום, דליה, תוציאו את הביצועים שלכם, כי אתם שרים יותר יפה מהביצועים שקיימים כבר לשירים האלה. אז תודה, אייל. אז זה שיר של לוי שר, והמילים של רחל. העולל כגפן שרית הרחש ואשלח מנחה לך מזימת ליבי כל שיד העצב לא עקה משורש ושקבי מזר לא שדף עוד בי כל שיד העצב לא עקה משורש ושדי מזר לא שדף עוד בי חמוד התוספות האלה מידרות ערב בדעת זיכרונות כנרת ויש
הבוקר בין עצי הגן, זהב הצהריים במרחב הוגע, בלילך הערב על הרי גולן, זהב הצהריים במרחב הוגע, בלילך הערב על הרי גולן. אני אחבק אתכם אחר כך. זכר לנסר על חלק התמרים, זאת רועת האושר בעלות ימי, כאשר תולה עצמה עם שורת דרך, אך אליך את תשמח לשר, זאת רועת האושר באקשור התנה, ואשלח אליך את תשמח לשר. אוי, הקפלה הזאת, כמה שאני אוהבת את ההפצעה הזאת פתאום. אוי, זה כל הזמן אני כאילו בפרברים. אני ברצף יושב לידו, וכל הזמן אני פרבר. כאילו זה כל שני. זה כל שני. זה חייב להתפצל שם. אנחנו לא עושים חזרות. לא, חשוב להגיד למאזינים. אין חזרות. לא עשינו. היינו מפצלים את זה לקולות, אם היינו עושים חזרות. כל כך יפה הפיצול הזה. מדובר פה ברישום בפחם, אז זה לא... באימפרוביזציה. בפחם במטוס גם. היה ערב נורא יפה, ערב גלה כזה של בית ספר רימון, וזמרת ששכחתי את שמה לצערי, אני אשאל את יהודה עדר, שרה את השיר הזה, עם תזמורת המהפכה, עיבוד נפלא, עיבוד של מישהו מתלמידי רימון כמובן, שרה את זה נפלא, ויהודה עדר ואני עשינו יום שלם סמינריון על כבשני תולעת. למרות שזה לדעתי לא מופיע בשיר. בשיר עצמו אין את זה. אין את זה. במושר אין את זה. אין את זה? חזרנו באופן מאותר. חוזרים לזאת רועת האושר. אוקיי. אז יהודה ואני פשוט עבדנו על המילים של השיר הזה, צלצלתי לבלשנים, צלצלתי אליו, תוך כדי החזרות, ואיכשהו אמרנו כבשני תולעת, זאת אומרת, שני זה גם אדום, וגם מה שיוצא לתולעת. נכון, השני, החוט השני. החוט השני, בדיוק ככה. טוב, אוקיי, אני חייבת להגיד לך שרועי אומר עלייך שהטלפרומטר חי. ידוע, פרומטר אנושי, פרומטר אנושי. טלפרומטר אנושי, כן. יש לה תקלה, זו תקלה חיובית, יש לי משוגעת, אין לה מילה שהיא לא יודעת. אני משוגעת, אתה מעביר ביקורת על זיכרון? לא, אבל זיכרון לפרטים לא חשובים, יש לך איזה תקלה עם מילים ששירים, משהו לא נורמלי. זה לא שהיא שומעת בלילה. ברור, ברור. משבת קרק. ברור. מורות ביוטיוב בלי שמות. לא. כאילו דברים, אתה אומר, לא, יש לה עיסוקים יותר סבירים. כן, ברור. זה עדיין, אני לא יכולה להמסגת בשוק, איך אני לא יודע את המילים אחד לאחד. ועוד לא דיברנו על רותי בודו שלך, ועל... מה, זה היה טוב, זה היה טוב. כן, אני, יש לי את הפוסט מורטום שלי, זה בגלל שזה הייתה סוג של התקלה, פיפור קצר, עכשיו אני מבין מה אני צריך לעשות אחרי שאני מצלם. בסדר, אין לי בעיה, אני מבין, זה סידר מה שצריך. עכשיו אני מבין יותר טוב, עכשיו אני מבין את הסוף. ומה עוד עשית שם? מה, שבוע שמר? כן, בארץ נהדרת. גפני, ומה עוד? שלוש, לא, היו שלוש דמויות. לא, זה שלוש שעות כל דמות איפור, עשה הכל עשינו 26 שעות רק באיפור. רק שתיים? אז רק רותי ו... כן, אי אפשר, אוקיי. זה היה מצוין. לסיים את היומיים. וכמובן על מערכון הפתיחה, מערכון, לא יודעת אם קוראו לזה מערכון, אבל... כן. שגם אנחנו, גם אני צורך, אני ראיתי אותו בבית, אני לא יודע מה הצילמו. מצוין. שניהם היו מצוינים, גם שנים. אתה יודעת, הדיון, בסדר, אני מבין, כאילו, לא משנה מה, להלבין, להגיד, אוקיי, אבל חבר'ה, אתם יודעים שזוהי, אז בי סאטירה, וכל אחד יגיד, אוקיי. אתה יכול לספר את תוכן... תגידו אתם, אני מה אני... את יכולה לספר את התוכן של זה? לא, לא. אני לא, עד הסוף, הביקורת היא על... לא, מה היה במערכון הפתיחה? על ההקבלה בין ההודעה, נכון? כן. של נפגעים. קציני נפגעים, מודיעים בהם. מודיעים ופותח להם... חרדי, הוא אומר... הם חושבים שהם באו לבית להודיע בשורת איוב. הם מודיעים לו שהוא צריך להיות, כאילו חומרת ההודעה היא כמו זה, מודיעים לו שהוא הולך להתגייס. צריך להגיד שזה בסוף, בסוף, כשחושבים על מהו גיוס, אז הרוב, תודה לאל, זה האם אתה... תבלה את זמנך בללמוד תורה, או
בלשמור בבסיס תל נוף. אבל בסוף של השרשרת הזאת של חיילות, יש את האופציה למות, להרג בקרב. אז לקחו את זה קצת אחורה ואמרו, בגדול להודיע לחרדי שהוא זה, זה כמו להודיע שהוא לייב. זה, אין לכם את זה, בוא נודיע. נכון, כתוב מצוין. זה מטלטל, וככה גם יש תשומת לב על נקודה שרצו. וכמו שסימה קדמון כתבה, אני לא מבינה, זה סתירה? זאת לא המציאות? ממש ככה. ממש ככה. ממש כך. המציאות תטריד את האנשים ולא הסתירה. תראו, למרות המציאות, לפני השבעה באוקטובר, אני מציינת את זה, ראיתי סרט של איתן גרין, ביתי אהובתי, נפלא. עכשיו הסרט הזה עלה לבתי הקולנוע, ואני מפצירה בכם ללכת לראות את זה. זה מעדן, מעדן עם מרירות של החיים, אבל מעדן בעשייה שלו, תפקיד ראשי, ססון גבאי, אתה רואה כמו רסיטל, של שחקן ענק, לא פחות מזה, אני לא מגזימה. אתה רואה שחקן עם מניפה של ניואנסים, של אפשרויות, של יכולות, ואתה גם רואה שחקן ממושמע שהבין היטב על מה הסרט. הוא עוזב דברים אחרים, והוא ממושמע למה שהבמאי ביקש אותו, והוא מגויס לעניין הזה. וזה כל כך חכם, וכל כך יפה. עכשיו, יש דבר נורא יפה שקרה, גם היח"צ וגם המפיקים של הסרט הזה, ביתי אהובתי, ביקשו מאיתן גרין, שזה הסרט השמיני שלו אגב, ביקשו ממנו לכתוב טקסט שנקרא דבר הבמאי. אני לא ראיתי דבר כזה עד היום, יכול להיות שיש, אבל הראשונה, קראתי את זה, לא ידעתי, דבר הבמאי, בתוכניה, אוקיי, לא ראיתי את זה בקולנוע, קראתי את זה כמה פעמים, א', כמובן שאני, בגלל שאני מקנה כל הזמן, בלי הפסקה בכולם, אז גם קניתי ביכולת הכתיבה של איתן גרין, אבל מה שהוא סיפר, הוא הוסיף על מה שראיתי בסרט, ואני אלך עוד פעם לביתי אהובתי, זה ברור לי, אז ססון גבאי הוא בן 70, הוא נוסע לפריז, לבקר את ביתו, את בעלה ואת התינוק שלהם, הוא איש מאוד מסודר, כמו שכרמל חברה שלי אמרה, כשהוא, הסצנה הראשונה, שהוא יוצא מאולם הנוסעים בשדה התעופה, והוא מחכה למונית, והוא ככה מסדר לו את החליפה, ובודק אם הכל בסדר, היא אומרת, זאת אחת הסצנות הכי גדולות בסרט, כי אתה סתם עניין של מה בכך, ואתה רואה את הדייקנות, ואתה מבין כבר שזה בן אדם, אגב, ססון גבאי בעיניי גם אלגנטי ככה, אבל אתה רואה שזה בן אדם נורא אסוף כזה ואלגנטי, מסודר בדיוק, והוא, אוקיי, לוקח מונית, בא לביתו, ומבין לאט לאט, שיש שם דרמה איומה בבית הזה, במשפחה הקטנה הזאת החדשה, בהתחלה הוא חושד בחתן שלו, אבל זה לא עולה, אין לו שום מסקנות בזה, הוא לא מבין מה עובר על ביתו, שהיא בסערת נפש קשה מאוד. עכשיו, קודם כל, כמו שאיתן כותב בדבר הבמאי, האיש המסודר הזה מבין שהמסודרות הזאת לא תעזור לו הפעם, זה ביתו, זה לא הוא, הוא לא יכול לעזור, וזה עד כדי כך מערער אותו, שהוא עצמו מוצא בליבו או בנפשו רגש, אהבה שלא מומשה, שהוא לא ידע על זה, שהוא לא הכיר בזה עד היום. עד כדי כך הוא גם היה מעורער, וגם כאילו במרכאות הרוויח מזה. כאילו מייחס את הסדר שלו לשליטה, כן? נכון מאוד, בדיוק שליטה. בדיוק מה שאת אומרת. זה בדיוק שליטה. ואז איתן כותב דבר נורא יפה, הוא אומר, תשימו לב שכל הסכסוכים שלנו, הוויכוחים שלנו, אי ההבנות שלנו עם הזולת, נובעים מזה שאנחנו רוצים שהזולת יהיה אנחנו, אבל הזולת הוא לא אנחנו, והוא גם לא יהיה אנחנו, ואי אפשר לתבוע את זה ממנו, זה לא ממשי, אז אתה, הזולת, הזולת, ומה לעשות, אתם לא אותו דבר, לכן, אתה, למשל, לא יכול להשפיע על הבת שלך, או לעזור לה לצאת מהמשבר הזה. היא בשלה, ואתה בשלך. וזה, אני רוצה להקריא לכם משפט שהוא אמר, הוא אומר, בעצם חוסר היכולת שלנו, אומר איתן גרין, להבין הבנה מלאה את הזולת, להיות הזולת, כל זולת, שכן אם נשחזר את חילוקי הדעות ואי הסכמות המתגלעות בינינו לבין סביבתנו, נמצא שמה שאנחנו בעצם מבקשים ממי שאנחנו חלוקים עליו הוא להיות אנחנו.
אבל הזולת לא יכול להיות אנחנו, כפי שאנחנו לא יכולים להיות הזולת, בין אם נרצה בכל מעודנו לשכנע או לעתים, או לעזור לו. ואז קורה דבר בעיניי לא פחות ממופלא, לא ראיתי דבר כזה. הסרט רק יוצא, ביתי אהובתי, כן? כן. אני חושבת שנכתבה ביקורת אחת או שתיים, לא, לא, לא... אתה ממש מתכתב עכשיו? לא, אני יכול לחפש משהו בהקשר הזה. בהקשר? כן, זה מחומר של השיעור. יפה, בדיוק. רציתי למצוא משהו דומה לזה. אז מה שהדבר, באמת הנפלא שאיתן כתב, הוא אומר, אחרי שסיימתי את הסרט, וצפיתי בו לראשונה, גיליתי שהוא מזכיר את סיפור טוקיו של אוזו, סרט יפני, של במה יפני, שאת סרטיו אני אוהב מאוד, וגם גיליתי נגיעה קלה בסרט איש של שקט של ננו מורטי. תוך כתיבה ותוך עשיית הסרט, מעולם לא חשבתי על מחברות לבמה או סרטים שאני אוהב, אבל מסתבר שהדברים חזקים ממני, ולעיתים המעשה מגלה את הנסתר. עכשיו, למה התפעלתי מזה נורא? כאילו מה, ירושלים של זהב? בדיוק ככה, אז גאונה, לא, בדיוק ככה. על הבסקים? כן, שהיא לא ידעה שהיא גונבת משהו, היא ידעה באיזה מקום, וכל כך נכנס בפנים משהו, וכשהיא הלכה לעשות משהו אחר, נהיה לה שלשול תודעתי, שהוציא את זה ככה בזמן. היא גם לא גנבה. תודעתי זה יכול להיות מעניין. כן, למרות שבקשור של נעמי שמר, הייתי מחפש ממש... לא, אולי מילה אחרת. אני הייתי רוצה להציב לה רף חדש, אני אלך למילים שלה, היא טובה יותר. אבל זה נכון, היא לא ביקרה. אבל בדיוק מה שאמרת, עלה בדעתי עם ירושלים שזהב, ואז חיפשתי את המכתב שהיא כתבה נעמי שמר, שבועיים לפני מותה. לגיל אלדמה. בדיוק, לגיל אלדמה, שיזם את כתיבת השיר 20 שנה קודם לפסטיבל הזמר, והיא כותבת לו, אחרי הרבה שנים, זאת אומרת, במשך השנים, למשל, אליהו הכהן, שהוא נורא בקיש בשירים, ובשירים עבריים, ובתרבות הזאת, לא הרבה זמן, אחרי ששת הימים, אחרי שירושלים של זהב התפרסם, הוא התחיל להגיד בהרצאות שלו, שיש פה השפעה של שיר עם בסקי, ונעמי נורא נפגעה מזה. כי היא לא ידעה, היא לא, היא לא, כן. ואז היא אומרת, רק אחרי הרבה שנים נזכרתי בבעתה, שאכן נחמה הנדל שר לי פעם שיר כזה, בסקי, שפאקו איבנב שר. היא אומרת, נעמי, נראה שהשיר זחל אליי בבלי דעת, שזאת הגדרה נהדרת. והיא אומרת, אני חושבת את כל העניין לתאונת עבודה מצערת, שאולי בגלל זה חליתי. וואו. עד כדי כך. עכשיו, גיל, אתה יודע את האמת, ואני מרשה לך לפרסם זאת ברבים. וואו. אז איתן גרין כתב את מה שנעמי שמר התוודתה אחרי המון שנים, הוא כבר אומר, חברים, אני בעצמי אומר, שיש בסרט אזכור, או איזושהי השפעה, או דיאלוג עם שני סרטים שאני מעריץ, ואני מודה, לא ידעתי את זה, ועכשיו אני יודע את זה, וזה, זה כאילו, אני חושבת שזה נכון, תגיד אתה, בגלל שאתה, זה, סליחה, בגלל שאתה כותב שירים, איזה דרך יש לכתוב שיר שהוא לגמרי חדש? הכל, יש השפעות, ורפרורים, ודברים שאתה גודל עליהם, ודברים ששמעת, השבצות, לפעמים אתה אומר, רגע, הפתיח הזה הוא ממשהו. בטח, להפך, אני רואה בזה, מאוד טובה בזה, אני לא רוצה, אני רואה בזה איזושהי הצדעה, למשהו ש... אתה יודע ששחר, אני לא רוצה להתעבר זה, אבל לפני 15 שנה, בוודאי, הוא הגיע אותנו עם זה, אבל אנחנו... היא שיגה אותי, היא אמרה, מאיפה, אני יודעת שיש פה התחלה של משהו שמזכיר לי. אנחנו היינו באילת. לפני 15 שנה. דבר משונה לעשות, אבל לפני 15 שנה, אולי זה היה מקסים, לא יודעת, אולי. נסענו מעל לאילת. באמצע החורף. כן, בחורף, כאילו, להתאוורר, אבל בזמנו, התאוורות הייתה דבר לגיטימי, זה ממש בסדר להתאוורר בזמנו. כי לא היה 7 באוקטובר. אפילו לנפוש זה היה נורמלי. בדיוק, ויצא אלבום הראשון של אילאי שווים, ושחר, יש שם איזו תקלה, לא, לא שווים, זה ריטה. נכון, נכון. מה? נכון, נכון, נכון. שנה אחרי. ריטה הוציאה אלבום רמזים. כן. אילאי כתב לאלבום של ריטה שיר. שקוראים לו סוף העונה, שסתם אנקדוטה זה השיר הראשון שכתבתי בחיי, הראשון. אתה יכול להדגים טיפה? קוראים לו סוף העונה. אבל ניתן את הפתיח. הפתיח הולך. לא, נעשה לפני הפתיח, נעשה את הפזמון. כמו עץ מתנדנד בשלכת. זה שיר נהדר. נופלים כמו פירות על האדמה. עכשיו זה הזמן ללכת. שנינו זה סוף העונה. ועד השליין. טה-דה-דה-דה-דה טה-דה-דה-דה-דה
שומעים את האלבום הזה באילת, ושחור אומרת מה מרפסת. אני אומרת, אלוהים אדירים, שים עוד פעם, אני אומרת לך שזה כמו משהו אחר, תשים לי את זה עוד פעם. אני אומר לה, זה לא. תשים עוד פעם, זה כמו משהו אחר. זה משהו אחר. ואז שחר, באמת. צועקת מהבטיה. בריף של הדולפינים שמעו את שחר. היא צועקת, אני יודעת. נכון. ושוב נצא אל הדרך של אילנית, הבטיח. זה גדול. ושוב נצא אל הדרך, עם אחד הדרך. מרימים טלפון לאילאי. עכשיו, כמה זה נכון? זה היה שיר, שיר שבירת הכוס שלי בחופה. בום. וואי. וואו. אני לא יודעת. לא. זה בחירה מהממת. זו גם היה שיר שאילאי, נפרדנו מאילאי ורן בתוכנית שעשינו, בשולץ. אה, נכון. כך נכנס, לא חשוב. גדול, גדול. da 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 pa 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 da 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 עוד מעט אם לא עכשיו ועד נשאר לרקיע בוודאי נגיע תדרכנו לא לשם כי שנינו זה סוף העונה סוף העונה השיר הזה בשבילך זה סוף העונה שלנו או שזה עובר לא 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 רציתי היום הזכרתי בשיר ישן הזכרתי בשיר ישן אתם יודעים את אל ראש ההר אל ראש ההר אל ראש ההר אל ראש ההר הדרך מידות לפגויי שבים מעבר המדבר חושבת לנו ארץ כן אפילו, אפילו, אל ראש ההר, אפילו, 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 אל ראש ההר. זה בגלל פדויי שבי. פתאום זה נשאר. זה באמת משוגע שידעתי את המילים פדויי שבי, אבל למה שאני אשאיר את זה? אתה מבין, האפילו, כן, האפילו אל ראש ההר. האפילו, שיר ממריץ כזה, שיר מתאים. כן, אל פדויי שבי. בדיוק, שיר מתאים אנרגיה. אל זה מדבר. כן. נכון? נכון. נושקת לנו ארץ... צבי. כן. נכון, ארץ צבי, אני חושבת, משהו כזה. אוקיי. חברים, תראו את הסרט ביתי אהובתי. כן, זה גם אורגינלי, אני רוצה לומר, בכלל הנושא הזה של אב שדואג לביתו, בגלל זה חיפשתי איזה שיר של יוני רכטר, לא חשוב, בגלל זה פלשתי לטלפון תוך כדי שמדבר. חבר טוב של איתן גרין. של איתן, ויאנקה לרובית כתב שיר, ואת ברשות עצמך, זה אב בן שיר דרך, אני חושב שזה... את ברשות עצמך מכאן והלאה, זה? אני חושב שזה... מתוך ידידותי לסביבה, אלבום של שמוליק ראוס. איזה שיר זה? כן, אז אני מכיר. ואת ברשות עצמך, בטח. ואת ברשות עצמך, יש שיר של יוני רכטר בתקליט המוצלח שלו. לחן אחר. בדיוק, סביבנו, ונורא אהב את השיר הזה, וזה מעין שיר... ויש גם שיר שאנחנו אוהבים את אלתרמן, על אלך נא היום מביתי הצוחקת. כן. נכון, שיר נפלא. נכון. כן, זה יחסי אב ובת, נכון, לא נכון. יומיומי. ביתי אהובתי סרט נפלא. אוקיי. חברים, כן. זה התור לאסתר קלים. מה את אומרת? כן, אנחנו נפרדים. כן. אני נורא אוהבת שנשארים לנו שירים שלא שרנו, כי אז יש את הטקסטים ואני לא צריך לעמול והכל בסדר. אבל צריך לעמול על חומרים לפודקאסט ולפודקאסט, ואני רוצה להגיד לך, אילאי, אני יודעת שאסור להגיד את זה, פסיכולוגים אומרים, אל תגידי לילדה שלך שאנחנו נורא מתרגשים לקראת מסיבת חנוכה, ואנחנו נורא, אל תכניסי אותה לפאניקה, ואני מכניסה אותך לפאניקה, ואני אומרת לך, שעוד ציפייה מאוד גבוהה. לא, לא נכון, אין לי שום ציפייה, כי אני יודעת מה יהיה, אבל אנחנו באים עוד 3 ימים לך לתרבות, ואני מרגישה שבן משפחה שלי יעלה על הבמה. וואו. ממש ככה. זה כיף. אז בהצלחה. תודה רבה. אבק, אבק, אבק. יופי, אבק, יופי. תגיעו רחוק עם החברים. אז אסתר קלין אומרת, חברים, היא אוהבת אתכם, ואני אוהבת אתכם. להתראות. אנחנו אוהבים אותה מאוד וגם אותה. נכון, נכון. להתראות, להתראות.